אלו היו המשימות שהגדרתי לעצמי כשאנחנו יצאנו לדרך. הצגנו פה נקודות מבט חברתיות, ודאי פמיניזם, ודאי המושגים של ערכים וריבוד חברתי, בנקודה המבט הרפואית, אבל לא צריך לשכוח שבסופו של דבר, הדיון הוא דיון משפטי, שהתחיל בדופס, פסק דין פדרלי אמריקאי. וזו שאלה היא באמת איך הדבר הזה מתחבר למה שקורה בישראל. ורמזנו בתחילת הכנס שהחיבור של דובס לישראל הוא חיבור לפחות משולש אם לא מרובע מחומש מתומן ומעוסר. והחיבור הראשון נובע מן העובדה שהאנרגיות שראינו פה בקהל, במחיאות הכפיים לאמירה מצד אחד ולהוסטיליטי, לעוינות מצד שני, זה לא שם, זה פה. זה פה איתנו, ואם אנחנו לא נדע לפתור את המצוקה מצד אחד של קבוצות באוכלוסייה מרגישות, ולא נדע למצוא את הכלים שאפשרו גישור של חיים בצוותא, מה שקורה באמריקה יגיע לפה, זה בוודאות לגמרי. הדבר הראשון. הדבר השני זה שאלה מהותית משפטית לגבי גבולות האקטיביזם השיפוטי. עד כמה הבתי המשפט, 9 אנשים, סיפר לי יעקב, מה זה הולך, מה זה אומר לעשות אמנדמנט לחוקה, או קיצור ב9 שופטים. מה זה אומר? האם, ושדיברו אותי בהפסקה לגבי זה המהות של פרשנות תכליתית, עד מה הגבולות המקובלים בחברה שלנו? ואנחנו מצאנו איזשהו גבול, ואז תראו, ישבתי אתמול שבוע שעבר עם גבריאלה שלו, אישה ענקית של המשפט, דיברנו על, על הדברים שקורים בחיים שלי, כי המשפטן מגיע גיל 56, מה עושים? כי המשיחה מאוד אישית. ואז היא אמרה על משפט שנשאר לי, אמרה, גיל, רק דבר אחד, תיזהר מהמילה מורשת. כי אני מכירה איש שהיה קרוב מאוד לליבי, שהשאיר מורשת, ותראה עכשיו מה קרה למורשת שלו. תראה איך הפכו את זה לאויב העם, והוא יצר, עכשיו, זה לא אמור היה להיות כך. אם הדבר הזה לא היה בחזקת, אתה יודע, התעלמות מהצד השני, ודו שיח, ושיח ושיג, ומגבלות, וצמצום, והליכה עקב בצד הגודל, יש משהו בתהליך הזה של הפיוס החברתי, שהמשפטנים עלולים לפספס, ומשפט הוא כלי חברתי, זה לא הפוך, זה לא החברה היא כלי למשפטנים, זה הפוך, המשפט הוא כלי חברתי, וכשאני מפספס את זה, אני מגיע לשסע המאוד קשה, שאותו צריך לנהל, ואני חושב שאם אנחנו מתעלמים מההוויה האמריקאית, ואני ושוב אני, אתם צריכים להבין, הוויה האמריקאית היא הוויה שנוכחת בחיינו, אמריקניזציה זה לא קוקה קולה בכל מקום, זה מדי לגמרי, אנחנו מתעלמים מהדבר הזה, אז אנחנו מפספסים משהו מאוד, מאוד אמיתי באיך אנחנו מסתכלים על המשפט הישראלי. ואני חושב שהקו, זה נקרא קו פרשת המים, אני אספר לכם סיפור אישי, הייתי בסיור בעליון האמריקאי, יחד עם טרוד וקסנר, שאשתי הייתה חברה בו, ונפגשנו עם שופט מן העליון, בלי שמות, לא, ואני, הייתי המשפטן היחידי בחדר, אז הרמתי יד, אמרתי לו, אדוני, השופט כך וכך, what are the chances that Roe versus Wade will be no longer the law? אז הוא עושה עם המשקפיים כך, כמו שעושה, עושה לי. Young man, הייתי אז young man, באמת, עכשיו כבר לא, זה 2005. Young man, Roe versus Wade represents the American way. It will never be overturned. ואני ככה התביישתי, כי זה שאלה מטומטמת שאלתי אותו. יחסתי בכלל לשאול את השאלה הזאת. ואני חושב שזה סוג של אטימות נקרא לה, או חוסר מחוברות ל... פיוס חברתי שרואה גם את האחר, ואני חושב שמהכנס הזה, והיו פה הצעות שהיה קשה לשמוע אותם, ראיתי את הקהל זז, כשדנה אמרה מה שהיא אמרה, ושהרב אב גם משמע, זה דבר שקשה לשמוע אותם, לא תמיד כולם מתחברים להכל, ויעקב משהו אמר, היו פה, אבל זה בדיוק תפקיד של המשפט, יש מושג במשפט שמשפט תרפויטי, משפט הוא לא רק סוגר, משפט מטפל, הוא משפט שאמור להביא את הצדדים, בטח בגישור, בגישור, אנחנו רוצים להיות שם. אז דובס, אני חושב שזו קריאת השכמה למשפטנים הישראלים, כיצד אנחנו צריכים לקחת סוגיות בוערות וקשות, ולא להגיע למקום של השסע והפצע, ואני מודה לכם, נחזקתם עד הסוף, מגיע לכם מדליה של כבוד. תודה רבה לכם חברים.